זאת תהיה הרצאה של שקופיות ברצף, בלי כיתובים, מספיק ארוכה ובהירה, אני חושב שנוכל להסתדר בצורה הזאת הפעם. הדת הבית התחילה באיראן השיעית על ידי אדם שהיה מצד אחד צאצא לנביא מוחמד ומצד שני לזרטוסטרה, אבי הקדום של איראן. אבל הוא בעצם ממשיך את דרכו של אדם אחר שנקרא שער הבב. זה קצת כמו הנצרות, שיש לנו את יוחנן המטביל ואת ישוע, אז כך גם אצל הבאיים היה אדם שהיה מבשר שקראו לו הבב, והיה אדם שהוא היה התגלמות האלוהים, או יותר נכון להגיד זוהר אלוהים, שזה הבא עולה, בא זוהר עולה האל. והמבשר חי באיראן בתחילת אמצע המאה ה-19, והיה מעין רפורמטור בשיעה המוסלמית, שטען שהוא המאדי, המשיח, יש לו קשר לאימאמים הנסתרים, והוא מביא תורה חדשה שמתאימה לזמן הזה, ואסף סביבו הרבה מאוד חסידים. אתם תוכלו לקרוא ב דף שהכנתי לכם, אני לא רוצה להרחיב על זה כרגע יותר מדי, אבל בכל מקרה אנחנו רואים את הבית שלו בשיראז, עיר בצפון איראן, מבחוץ, ועכשיו אנחנו רואים את הבית שלו שנהיה אתר קדוש מבפנים. הוא אסף הרבה מאוד חסידים סביבו, שחלקם נשארו נאמנים רק לו ולא מאמינים בקדושתו של זה שבא אחריו הבא אללה, ראולה. אלה תמונות מאיראן בתחילת המאה ה-20, סוף המאה ה-19, ארץ ענייה שנמצאת תחת שלטון מדכא, וקרקע פורה מאוד לתנועות משיחיות שטוענות שסוף העולם מגיע, והגיע הזמן לתורה חדשה ואסלאם חדש. אנחנו עוברים לטהרן בתחילת המאה ה-20. קצת אחר כך, אחרי שנולד הבב, בתחילת המאה ה-19, נולד בטהרן, בשכונה של טהרן, אדם נוסף, שימים קרא לעצמו הבא עלה או הבא עולה, למשפחה מכובדת. אביו היה יועץ מעין שר לשליט, והמוצא של המשפחה היה ממשפחת הנביא מוחמד, מצד אחד, וממשפחת זרטוסטרה, נביא זרטוסטרה, מהצד השני. הוא בילה את חייו באווירה של לימוד ואושר בעין ובאלף. זה הבית שבו הוא גדל, היה משפחה גדולה, כך הוא נראה כשהוא היה מבוגר. ובקיץ המשפחה הייתה יוצאת לחופשים בערי אלבורוז הסמוכים, ושם היה לו כל מיני חוויות מיסטיות, חוויות מיוחדות, כבר מגיל צעיר, ראו שהילד הוא ילד מיוחד. כשהוא היה נער הוא הקדיש את זמנו לטיפול בנזקקים ובחולים, והיה מודל לנער של למופת. זה החדר שבו הוא גדל, הוא ישן על הרצפה, ושמו נודע לתהילה יופיו בפרס כולה. ויום אחד, אחד התלמידים של המשיח, המאדי, האיש שהכריז עצמו כמשיח אישי, הבא בשער, קראו לו בבל בב, שער השער, פגש את הבא העולה, והביא לו מכתב מהבב, והזמין אותו להצטרף לדת החדשה, לתנועה החדשה, והוא הצטרף, ועלה מהר מאוד בדרגות, ונהיה חלק חשוב מהחבורה. החסידים של הבב, של המשיח, באיזשהו שלב הגיעו לכדי התנגשות עם השלטונות האיראנים, השתלטו על איזשהו מצודה בערים, ו-750 הם נהרגו בקרבות עם הממשלה. זה הביא למאסר של הבב ולרדיפה של חסידיו,
אנשים שונים אמרו לבא העולה שהולכים לאסור אותו במסגרת הרדיפות שהיו נגד הבאבים, וכאן בכפר הזה הודיעו לו שהולכים לאסור אותו. למרות זאת הוא החליט, וכך הוא עשה כל חייו דרך אגב, להתייצב באופן גלוי עד מה שהוא מאמין בו, והסגיר את עצמו לשלטונות, והוא נכלא בכלא נורא בטהרן מתחת לארמון של השאר, ששם היו זורקים את האסירים הקשים ביותר, ולא סתם זורקים אותם, אלא זה היה מין בור תחוב מתחת לארמון, אלא שמים על, על הצוואר שלהם, אלה הם בהיים בתקופות מאוחרות יותר, מעין ענקים מברזל עם חודים מחריבים וכבדים, כך שלא יוכלו למצוא לגוף שלהם מנוחה. והוא אומר בזיכרונות שלו שהסבל שהוא סבל בכלא במשך 4 חודשים היה גדול יותר מסבלו של איוב. אבל במהלך כל הסבל הזה קרה דבר מופלא, הופיע לפניו האוריה, בתולת גן העדן, הישות הנקבית, שהיא חלק מעולם ההצלות של האלוהים שיוצר את הבריאה. אני רוצה פה רגע להתעכב על משהו אחד. השם באולה, אומרים כולם, או מסבירים לנו שזה, שהוא היה, ראה את עצמו כהתגלמות של האל, זה לא נכון. הוא ראה את עצמו כהתגלמות של זוהר האל, התפיסה המיסטית, גם בשיעה המיסטית וגם במקומות אחרים בעולם, היא שאלוהים מאציל מעצמו אנרגיות, מאציל מעצמו אורות, ודרך הקליפות האלה או המסכים האלה או האורות או הספירות במקרה של הקבלה, הוא בורא את העולם. ולכן יש את האל ויש את האור של האל, שהוא ישות נקבית במידה רבה, והיא זאת שבורא את העולם, או אם נסביר את זה בצורה קצת אחרת, האהבה שקיימת בין האל לבין הישות הנקבית, בזכותה נברא העולם. ומה שמתגלה לבא העולה, מירזה מוחמד עלי, קראו לו אם אינני טועה, זה הישות הנקבית, הזוהר של האל, המילה שדרכה הוא ברא את העולם. באסלאם המיסטי זהו הקוראן, האור של מוחמד, זה מה שמתגלה לו. ואותה ישות נקבית מתגלה לו בזמן שהוא נמצא בכלא, סובל מעינויים בטהרן, ומגלה לו שיש לו תפקיד למלא, והוא אדם שנבחר להביא את הבשורה של האלוהים לזמן הזה. המשיח המוסלמי הבא, שהוצא להורג כמה שנים לפני כן בשירז, ושחסידיו מרדו בשלטון, ושהבאולה היה בין חסידיו, ניסה לתקן את האסלאם בצורה שתתאים לזמנו, אבל גם ניבא שאחריו יבוא אחד גדול ממנו, וההוריה, בתולת השמיים, גילתה לבאולה שהוא זה שהבא ניבא עליו, והוא זה שיביא את התורה החדשה, את הבשורה החדשה, את הדת החדשה לעולם. אחרי 4 חודשים שחררו אותם מהכלא, והשלטונות גירשו אותם לבגדד, אנחנו רואים כאן את החידקל, בגדד של אותה תקופה, ומזמן זה והלאה מתחילה תקופת נדודיו של מייסד הדת הבאולה. הדבר מעניין הוא שהרבה ממייסדי דתות ותנועות היה להם תקופה של נדודים, והם מצאו את עצמם הרחק ממקום הולדתם. הוא עובר קודם כל לבגדד, שם הוא חלק מקהילה של מאמינים במשיח שהוצא להורג בבב, תרצו אפשר להשוות את זה אולי לשבתאים שלנו, ומי שמנהיג את הקהילה זה אחיו, אבל הוא מנהיג את הקהילה ביחד איתו, ויש סכסוכים ביניהם גם בינו לבין אחיו וגם אנשים אחרים, בינו לבין אנשים אחרים ובין אנשים אחרים לבין עצמם, לגבי כולם רבים עם כולם, לגבי מה צריכה להיות הדרך לאחר מותו של המשיח, ומי הוא זה שעליו המשיח ניבא, שהוא ימשיך את התורה, מי צריך לקבל את ההנהגה. והבא עולה נמאס לו מהריבים, הוא גר כאן בבית בבגדד, הם כולם גרים
איזושהי שכונה בבגדד, ועושים נפשות לאמונה שלהם, חלק גדול מבגדד אישית, כבר בתקופה הזאת, והוא מחליט לפרוש מהחבורה, וחי כשנתיים, חי שנתיים כדרוויש, בערי כורדיסטן, לא רחוק מסולימניה, ושם הוא מתרגל את התרגולות של הסופים, הזיקר, והנשימות, והעצומות, וההתבודדות, וזוכה בחזיונות, והופך להיות, הוא חי תחת שם אחר, איש קדוש שמפורסם בכל הסביבה. בדרך מקרה, ולפי התפיסה המיסטית, הדברים לא קורים במקרה, אם אנחנו נחזור רגע אחורה, ונראה את מסלול נדודיו של הבא עולה, לפי התפיסה הבאית, זה לא במקרה שהוא עבר בכל הארצות האלה, הוא התחיל את שליחותו באיראן השיעית, והסיבה הייתה שהוא היה צריך להתמודד עם האסלאם השיעי, האסלאם המיסטי השיעי, לקחת משם את הדברים הטובים כדי שיוכל להביא אותם איתו לעידן החדש. לאחר מכן הוא עבר לבגדד, הבירה של החליפות המוסלמית, העיר של המלומדים הגדולים במהלך ההיסטוריה. לאחר מכן הוא הגיע לקונסטנטינופול או איסטנבול, קראו לה אז, הבירה, אני עדיין בתקופה היוונית, הבירה של האימפריה העותומנית שהייתה החליפה הסונית של האסלאם, והוא נפגש עם גדולי העולם הסוני ולקח מהם את המטען שצריך לטובת הדת של העתיד, ולבסוף הוא הגיע למצרים ולארץ ישראל, מקום של היהדות והנצרות, בכדי שיוכל לחבר את המטען של העולם העתיק והדתות, שלושת הדתות, השיעה, הסונה, ארבע הדתות, היהדות והנצרות, לכדי דת חדשה שמתאימה לזמן החדש. החיים שלו הובילו אותו לכל המקומות האלה, כי הוא היה צריך להיות בכל המקומות האלה, ושיקרו לו הדברים שקרו, בכדי שיוכל להביא בשורה חדשה לעולם. אז התפיסה הקיימת בדת הבאית בפרט, ובתפיסה הרוחנית בכלל, שמה שקורה לנו לא קורה במקרה, אלא יש יד מכוונת לדברים. אחרי שנתיים שהוא חי כדרוויש בערי כורדיסטן, ובמקרה או שלא במקרה, כמו שאמרנו קודם לכן, אחד מהחסידים גילה אותו, והם כולם שלחו אליו שליחים להתחנן לפניו שיבוא חזרה. הוא חזר לבגדד ואסף את כולם בגן, שאנחנו רואים פה לחופי החידקל, והכריז על עצמו כהתגלמות של האל, אבל זה לא היה פגישה של חצי שעה על קוסטי, זה היה 10 ימים, 12 יום שהם היו בגן, והם התפללו ושרו שירים, שירי דת, ושוחחו ביניהם, ותוך כדי האירוע הזה הוא ביסס את טענתו ומצב את עצמו כמנהיג של החבורה, והוכיח, אפשר להגיד, שהוא ההתגלות שהמשיח דיבר עליה, והוא זה שדרכו תבוא הבשורה החדשה לעולם. צריך לזכור שהוא גר כבר שנתיים כדרוויש בערי כורדיסטן, הוא היה במעמד של עושה ניסים פלאי, הוא כנראה גם נראה מיוחד, ורוב האנשים קיבלו את סמכותו והתחילו להאמין בו. והאירוע הזה גם התקיים בסינקרון עם דרישה של השליטים העותומנים שהקהילה בהאית או הבאבית תבוא לאיסטנבול בכדי לברר את הנותיהם לגבי המשיח של האסלאם ולבדוק האם יש משהו בדת החדשה או עדיין לא הייתה דת חדשה בדרך החדשה שהם מטיפים לה ושמושכת אחריה אנשים רבים בבקשה. הם הגיעו בשיירה, מבחינתם זאת מעין יציאת מצרים שלהם, שברגל, אל לקח כמה חודשים, קרו גם הרבה דברים מעניינים בדרך, אל איסטנבול, ושם התקבלו בכבוד יחסי על ידי השלטונות, שוקנו באיסטנבול, ולאחר כמה חודשים נתבקשו לעבור, זה המסגד הכחול באיסטנבול, אחד המסגדים החשובים,
הם התבקשו לעבור לאדריאנפול, שנמצאת בטרקיה הטורקית כיום, עיר חשובה שהיה מרכז שלטון עותמני, והיה בה מוסדות לימוד ומסגדים, כמו המסגד הזה, שנקרא סולימניה. שם הוא גר כמה שנים, ואסף סביבו חסידים רבים, והמשיך להטיף את התורה ופיתח את התפיסות החדשות שלו לגבי איך צריכה לראות דת בזמן הזה. באולה הבין באופן אינטואיטיבי, אפשר אפילו לומר, שמה שהיה נכון בזמנו של מוחמד לא נכון כרגע, וצריך בשורה חדשה לעולם, צריך שוויון לנשים, צריך שלא יהיה יותר לאומים, זה היה עידן של לאומיות לאחר אביב העמים, צריך שיהיה ערבוב בין הגזעים השונים, צריך שיהיה עקרונות מוסריים בכלכלה, צריך שיהיה דת חדשה שמוססת על אהבה ולא על הלכה, והוא התחיל לעצב את ההשקפות שלו ואת הדרך שלו. באיזשהו שלב, בזמן שהיה באדריאנפול, הוא התחיל לכתוב מכתבים לכל מיני שליטים של העולם, כמו המלכה ויקטוריה, או מלך צרפת, או הסולטן, וטען שהם לא צריכים לקחת כסף לעצמם, וצריכים לדאוג להמונים, וצריכים להתאחד ביניהם, ולהוביל את האנושות לכיוון תקופה חדשה, וזה לא כל כך מצא חן ביניהם, בלשון המעטה. הוא הגיע לכדי התנגשות עם השלטונות האוטומניים, ולאחר כמה שנים הם דנו אותו למאסר עולם, זה היה החדר שלו באדריאנפול, והחליטו לשלוח אותו לחלק נידח ומרוחק של האימפריה שלא יעשה שם הצרות, הם לא רצו להפוך אותו למרטיר, לקדוש מעונה, אז זרקו אותו לאקו, שאף אחד לא הגיע באותה תקופה לאקו, והיא לא עניינה אף אחד, זה היה עדיין לפני ההתחלה של העלייה הציונית, ו... ארץ ישראל הייתה רק בתחילת ההתעוררות שלה, היו אולי 300 אלף איש בארץ, וזה היה חלק נידח ולא חשוב של האימפריה. הבא אולי הגיע לאקו עם פקודות מפורשות שישאר בכלא במשך כל ימי חייו, שליט של הארץ היה באותה תקופה באקו, הוא הגיע לכאן ב-1870, פחות או יותר, בימי סולטן שקראו לו רבדול עזיז, וזרקו אותו דבר ראשון לכלא שהיה אז במצודת עכו, והוא שוכן, הוא לא בא לבד, הוא בא עם משפחה, הוא שוכן בכמה חדרים שנראו אז ככה, והיום נראו ככה, כי הם מקום קדוש לבאי. זה היה זמן קשה, התושבים המקומיים התייחסו אליו בחשדנות, בתור כופר, רצו לפגוע בו, אבל לאט לאט הוא התחיל לרכוש את אמונם דרך כל מיני מעשים פליליים שהוא עשה, דברים שהוא ידע, וכנראה שגם עזר לכך החסידים שלו שבאו לבקר אותו ולראות אותו מרחוק, שעשו רושם טוב על התושבים. אחרי שנה, בן שלו שהיה איתו בכלא, שנקרא ענף הטהור, אם אינני טועה, פסע על הגג, רואים כאן את הגג של מצודת עכו, ומשהו קרה שם, או שהוא לא שם לב, או שמשהו קרה, והוא נפל אל מותו. זה המקום שבו הוא נפל, הבאים מציינים אותו כמקום קדוש. הוא לא מת מיד, הוא... נפצע קשה מאוד, שהאולה בא לדבר אותו, ושאל אותו מה הוא רוצה, הוא אמר, אני רוצה שאתה תצא מהכלא. באים רואים בנפילה שלו מעין קורבן של יצחק, של הדת שלהם, ואחרי מותו, כמה חודשים אחר כך, הוא שוחרר מהכלא, למרות שהיה צו מאסר כנגדו סוף חייו, הוא גם זכה בינתיים לאמונם של התושבים, והמופתי של עכו נהיה בהאי, ו... המושל של הגליל נהיה בהאי, והוא שכר בית, אחד הבתים היפים באקו של סוחר מרוני, שנקרא אודי קמר, הוא נפגוש אותו בהמשך הסיפור שלנו, בית שקיים עד היום, וגם הוא הפך להיות מקדש בהאי. לבית היה שני חלקים, קודם כל הם שכרו חדר אחד של אודי קמר, אחרי זה חדר,
חלק שני של איש אחר, והוא חי שם 6 שנים בבית הגדול והמרווח הזה. זה היה חדר השינה שלו, הסלון, הכניסה, הוא קיבל שם אורחים, הוא נהיה אישיות החשובה והמשפיעה באקו, והוא הקדיש את זמנו לכתוב ספר שנקרא הספר הקדוש ביותר. הספר הזה יצא בתרגום לעברית של משה שרון מאוניברסיטת חיפה, שהוא ראש הקתדרה ללימודים בעיים, ידיד שלי, שנותן גם הקדמה מעמיקה ורחבה על הדת הבית ועל העקרונות שלה. זה דבר אחד לטעון שאתה משיח, זה דבר אחר לטעון שעכשיו תקופה חדשה, אבל לכתוב את החוקים שמתאימים לדת החדשה, מה יהיה דיני אישות ודיני רכוש, ואיך אנשים צריכים להתפלל, את כל זה, זה לוקח זמן, וזה היה צריך לעשות את זה, כולל יצירת לוח שנה חדש וחגים ומשמעות שלהם, את כל זה, את ההלכה, הוא מעלה על הכתב בזמן שנמצא בבית של אודי קמר, בספר הקדוש ביותר, שהוא מעין תנך של ה... אמרתי שהוא נהיה מקובל על התושבים, כיוון שקרו כל מיני ניסים. אחד הניסים שקרו לאחר שהוא הגיע לאקו, שהמים באקו שהיו מים לא טובים, הם הפכו להיות בבארות, הפכו להיות מים טובים. דבר אחר שקרה, שהוא יעץ לשליט שהיה חסיד שלו, לשפץ את אמת המים לאקו, ושיפצו את אמת המים, קיימת עד היום, ליד קיבוצים שונים, נכון, מהגטאות למשל, והמים של אקו שזרמו מעכשיו בשקטות, הם נחשבו למתנתו של אבא אהולה. אז הוא נהיה פופולרי מאוד כמובן, ולאחר זמן מה, כשהשייח של אקו מאמין בו, השייחים והשליטים והתושבים, ובאים אליו לבקש עצה ותרופה, הוא עבר לבית מצפון לאקו במזרעה, בין הפרדסים, ובנוסף לכך הם רכשו גן יפה ליד נחל נאמן, מתחת לתל נפוליון, שנקרא הגן של רידואן, ושם הוא המשיך במפעל הספרותי שלו, שכלל לא רק ספרי חוקים, שהוא כתב אותם לפני כן, אלא גם שירה ותפילה דתית, וספרים לגבי הדרך הרוחנית, משלים וכל מיני דברים כאלה. בגן ברידואן היה לו חדר התבודדות, ושם הוא היה יושב ומקבל השראה. בסופו של דבר, 12 שנה לפני מותו, הם רכשו בית נוסף של אותו אודי קמר, הסוחר הלבנוני הישיר, אחוזה נפלאה, עשירה, שיש אומרים שנבנתה בהשראה נבואית של אותו אדם, שכתב על הבית, יהיו פה דברים נפלאים וסודות שאי אפשר לספר עליהם. אז הבית הזה שנבנה על ידי אותו סוחר, הוא הוקדש כביכול למשהו בעתיד, נרכש על ידי הבאים, שוב תוכנית אלוהית, והוא עבר לשם ל-12 שנה האחרונות של חייו, שהוא כבר מקובל ומפורסם וידוע בעולם כולו, ואנשים שונים עולים אליו לרגל, וכבר יש תשתית של דת חדשה, עם כתבים, עם תפילות, עם הגות, עם פילוסופיה, וגוף של חסידים שהולך וגדל ברחבי העולם. באותה תקופה, וגם לפני כן, עוזר על ידו הבן שלו, אבדול בה, בספר הקדוש, נקבע גם התורשה שאבדול בה, הבן שלו, יוריש אותו, כך שגם המבנה הארגוני של התת החדשה סודר. אנחנו רואים את השער לאחוזת בהג'י, האחוזה של הבאה, וקשה קצת לראות, אבל יש פה את הסמל של הבאולה, שזה 3 קווים מחוברים על ידי קו אחד לרוחב. 3 קווים מסמלים את העולם האלוהי, את העולם הארצי, ועולם של אורות שנמצא ביניהם, שהבאולה הוא התגלמות של האורות האלה, זוהר האל,
יש שלוש עולמות, עולם אלוהי, עולם ארצי ועולם של אנרגיות שנמצא ביניהם, בדיוק כמו בתפיסות המיסטיות האחרות, כמו הקבלה או הגנוסטיקה, ואדם יכול להתחבר לאורות האלה שהם, אפשר לקרוא להם מילה או שכינה, או מסומלים על ידי מים, על ידי זוהר. וכך אנחנו רואים שהסמל של הבעולה, זה הפתח למקום הקבר שלו, הוא שמש, שמש רוחנית, יש שמש פיזית, אבל מאחוריה יש שמש רוחנית או רוחנית, או טווס שמסמל חיי נצח, כל זה בכניסה, וסמל נוסף שלו בגנים זה גביעים שונים, שאנחנו רואים אותם בכל מקום, שמסמלים את כך שהעיקר הדת הבית הוא אהבה, אהבה שמביאה לתמורה באדם, והופכת אותו ממים אם תרצו, ליין משופח, למשהו אחר. עכשיו אומרים לנו שאין שום משמעות לסמלים ולצורות, אבל כמובן שיש לזה משמעות, ומעבר לכך לגן כולו יש משמעות, כפי שאני אסביר בהרצאה הבאה, ותפקיד גם. השקיעו הרבה בגנים בכדי שיצרו איזשהו אפקט בקרב המבקרים בהם, ומה המטרה אנחנו נסביר בהרצאה הבאה. הבית עצמו שבו הוא גר הפך היום למעין מקדש, מוזיאון, אנחנו רואים את המרפסת של הקומה השנייה, הצבע הכחול הוא צבעם של הבאים, הוא מסמל את המיסטיקה, מכיוון שהוא חבר בין עולמות, יש ארבע יסודות למשל, אדמה, אוויר, מים ואש, בארבעתם יש כחול, באדמה יש כחול, במים יש כחול, באוויר יש כחול ובתוך האש יש כחול, ולכן כחול זה הצבע היחיד שמחבר בין העולמות, מחבר בין השמיים והמים, מחבר בין הרקיעים, זאת גם הסיבה דרך אגב למה משתמשים בכחול בקבלה, אבל נדבר על זה בהרצאה על הארי, זה סיפור אחר. זה החדר שבו היה פוגש אנשים שהגיעו אליו בכל רחבי העולם, כמו המלומד הפרופסור בראון האנגלי, שכותב על המפגש איתו, תראו בדף שצירפתי לכם, חדר הכניסה שהיום משמש גם איזשהו מוזיאון, ושם נשמרים התמונות שלו והבגדים שלו, זה הכובע שהיה לובש והגלימה, ובאופן כללי הגנים באקו הם עגולים, כמו שאתם רואים כאן בתמונה, והם המקום החשוב ביותר בעולם הבא, הם לא הגנים בחיפה, אליהם מתפללים הבאים כשהם מתפללים, ואליהם הם מצווים לעלות פעם במהלך חייהם, אל הגנים האלה, למקום הזה, לא לחיפה, חיפה הוא שני בחשיב. כאן אנחנו רואים את הגנים במבט מלמטה, גנים עגולים, יפים, אפשר לעלות על האוטו, לקפוץ, לבקר בהם. תחושה של אסתטיקה ושל קדושה. זה הולך אחד עם השני דרך אגב. כמו שאני מפרט במאמר על המאפיינים של הגנים הבאים. אוקיי, הבא אולה שלח שליחים רבים להפיץ את תורתו בכל רחבי העולם, רבים מהם הוצאו להורג על קידוש אמונתם דרך אגב, ועשו זאת בשמחה, אבל השליח הכי חשוב שלו היה הבן שלו, שנדבר עליו בהמשך. כשהוא גר באקו, שהיה נמאס לו מזרם האנשים שבאים לבקר אותו, לבקש את צד הרפואה, ולהתלונן אחד על השני וכיוצא בזה, אז הוא לא יכול היה לנסוע לחוץ לארץ כמו, בימים רגילים קרוע, הוא היה לוקח את החבורה הקרובה אליו ולוקח כמה אוהלים והולך לעשות קמפינג בקרמל ולבקר אצל החברים שלו, הטמפלרים במושבה הגרמנית, שם הזמינו אותו לשטרודל והיה תחושה של להיות בארץ אחרת, הם גם לא החזיקו ממנו יותר מדי כי הם היו נוצרים, וזה נתן לו קצת חופש מהציפיות שאנשים העמיסו עליו כל הזמן. והם היו חונים באוהלים על ההר שהיה אז קרח, והיה שם מקום שהיה שם כמה ברושים שעשו צל והם אהבו לשים את האוהל ליד הברושים האלה. הברושים האלה קיימים עד היום, אתם רואים אותם ליד המקדש הבאי. ויום אחד כשהם ישבו בחוץ, מחוץ לאוהל, והסתכלו לצד השני של המפרץ לאקו, איפה שהבית של הבעולה היה, אז הוא אמר להם, חבר'ה,
אתם רואים, יש סלע, היה סלע מתחת למקדש, שהמקדש הבאי של חיפה היום, שתאכלו, אנא הביאו את העצמות של האיש שביסר על בואי הבא, ותבנו מקדש, מאוזולם לכבודם, ליד הברושים האלה, כאן על הסלע הזה. וכך היה. הסיבה שבנו את המקדש בחיפה, זה היה לקבור את העצמות של המבשר, ולמה? בכדי שהוא יוכל להסתכל עליי מהצד השני של המפרץ, שם אני נמצא, אני הבשורה, אז הוא צריך להיות בצד הזה, כי זה המבשר, הוא המבשר, הוא ההתחלה. וכך נראה המקדש במבט מקרוב. יום אחד הוא היה על הכרמל, והגיע אליו חיזיון של האל, זה נקרא טבלת הכרמל, שאמר לו איך יהיה העתיד, ושצריך לבנות בכרמל מוסדות להנהגה עולמית. הבא אולה הטיף לכך שלא יהיה יותר אומות, ושכל בני אדם יהיו אחד, שיהיה כסף אחד, שיהיה שפה אחת, רעיונות מאוד יפים, אבל אז נשאלת השאלה מי ינהל את העולם. ולכן הוא הציע שתהיה מעין מועצה, או קרא לזה הברית הגדולה, הכלל עולמית, מעין אום כזה, וצריך לבנות את המוסדות שלו, והוא גם האמין שלה, את המוסדות של המועצה הזאת, והוא גם האמין שיום אחד אנשים בכל העולם יקומו ויכירו בו ובתורתו, ושהרבה מאוד אנשים יהפכו להיות בעין. כל זה התגלה לו בחיזיון, ולכן הוא הנחה את האנשים לא רק לבנות מקדש, אלא לבנות בחיפה את המוסדות שיאפשרו הנהגה העולמית לעתיד לבוא, גם של הדת הבית וגם של העולם, וכך היה עד היום ההנהגה הבית נמצאת בבניין היפה הזה, פה נמצא ארכיון, יש מועצה מייעצת, יש מועצה נבחרת, והם מנהלים את ענייני הדת הבית בעולם, שהיא אחת הדתות הגדלות במהירות הגבוהה ביותר, יש 6 או 7 מיליונים כבר ברחבי העולם, בכל היבשות. אנחנו רואים את המתחם הבאי שנבנה בחיפה. אבל אם אנחנו ניקח את הבניינים השונים, ואת קו הגנים שנבנה לאחרונה בשנות ה-2000, שמחבר את תחתית הכרמל לראשו, ומשתרע מתחתית הכרמל עד למעלה, קו ישר אחד של גנים, אתם רואים אותו, ונמשיך אותו, והוא דרך אגב נמשך גם ברחוב של השכונה הגרמנית הטמפלרית שנמצא למטה. אם ניקח את הקו של הגנים הבאיים ואת הכיוון שאליו צופה המקדש הבאי ואליו צופים הבניינים הבאיים, ונלך עם נזרום איתם, נזרום עם הכיוון, מה שנראה שהקו שהוא קו ישר, הוא מסמל את האלמנט הזכרי, את מבשר, מצביע לכיוונה של אקו שנמצאת בצד השני של המפרץ, ששם נמצא גן עגול, ששם קבור הבשורה, האיש שקיבל את ההשראה, את ההערה, מתולת השמיים, מהאוריה, מהישות הנקבית, שם נמצאת המילה, שם נמצא הבעולה, זה המרכיב הנשי, העגול של הבשורה, וכאן הגנים בנויים בצורת קו ישר, שמייצג את המרכיב הזכרי של הבשורה, את המבשר. וכל הגנים בחיפה, כל מטרתם זה להצביע לכיוון מקום הקדושה שנמצא באקו. אין להם קיום בפני עצמם, אלא הם מכוונים כלפי אקו. גם המבנה האדמיניסטרטיבי שנבנה מכוון להגשים את תורתו של זה שקבור באקו, והם כולם מתפללים לכיוונה של אקו. אוקיי, בספר הקדוש ביותר הבא עולה קובע שמי שימשיך דרכו זה הבן שלו עבד אלבא, צריך להבין שהיה לו הרבה ילדים. היה למשל אחר שנקרא ענף הטהור ביותר, זה אותו אחד שנפל מהגג. זה קרקרות שהיו הולכים בזמנו מאקו לחיפה. ומי שבעצם מייסד ומבסס את הדת הבית,
אפשר לקרוא לזה המנהיג המבסס, אתם יודעים, בתורה של ארגונים יש מנהיג מייסד, קריזמטי, שזה הבא אולה, ויש מנהיג שהוא מנהל טוב, המנהיג המבסס, זה הבן שלו אבדל באבו, הוא האיש שמבסס את הדת הבאית, הוא יוצא למסעות ברחבי העולם, כאן אנחנו רואים אותו בארצות הברית, כאן בפריז, כאן מקבל עוד של אבירות מהממשלה הבריטית, הוא, הבן שלו, המשיך לגלות את הדת החדשה, האור הנבואי המשיך דרכו בדרך בנו שוגי אפנדי, והוא זה שמפיץ את הבשורה של הדת הבאית ברחבי העולם. כאן אנחנו רואים אותו עם ילדיו, הוא התפרסם בעולם כולו, היו לו חסידים רבים באנגליה, בקנדה, בארצות הברית, באירופה, איש מרשים, שזאת הלוויה שלו, אם אינני טועה, זה היה בשנות ה-30 בחיפה, שפוקדים אותה המונים רבים. ומה אומרת הדת הבאית? נעשה את זה בקצרה, אולי נרחיב בהרצאה הבאה. קודם כל, היא אומרת שהבעיה של האנושות זה הפירוד. ומה שתורם הכי הרבה לפירוד זה הדתות. אבל אדם חייב דת. הוא צריך מדע ודת, הוא צריך שני דברים בכדי להתקדם בחיים. ולכן התשובה לבעיות של העולם זה דת חדשה. דת שמדגישה את האחדות של כל הדתות. דבר שני, צריך תיקונים חברתיים, למשל שוויון לנשים, וצריך לבסס חברה שמבוססת על מעין הסכם בין האנשים של התנהגות מוסרית, שמי שמפר אותו כולם יוצאים נגדו, ולצורך כך צריך ממשלה עולמית, שפה בינלאומית, מטבע בינלאומי, נישואים בין גזעים, עולם חדש אחד. אנחנו נרחיב קצת לגבי התורה בהמשך, אבל הבא אולה היה מעין נביא, הוא ניבא לפי חסידיו לפחות, וגם הם מוכיחים את זה בכתובים, מה יקרה לכל מיני אנשים שהוא התכתב איתם, כמו למשל לנפוליון השלישי, מלך צרפת, הוא ניבא שהוא יאבד את האימפריה שלו, הוא ניבא שגרמניה תפסיד בשני מלחמות עולם, אנחנו רואים, retribution or drawn against you, אנו של אבא נאברטר, שני מלחמות עולם, אני hear the lamentation of Berlin, הוא דרך אגב אומרים שהוא גם ניבא את השואה, הוא ניבא את הנשק הגרעיני, strange and astonishing things exist in the earth, but they are hidden from the minds of the understanding of men. These things are capable of changing the whole atmosphere, זה נאמר בסוף המאה ה-19. ולא רק דברים רעים, הוא גם ניבא את ההצלחה והיציבות של מלכת בריטניה. וזאת מסתיימת ההרצאה הראשונה על הבאה אולה והדת הבאית. אני רק אציין שלאחר 12 שנה של חיים בבאג'י, באחוזה באקו, הוא נפטר בסיבה טובה ב-1892, וכמו שאמרנו, הבן שלו אבדל בא, הפיץ את הדת והמשיך את דרכו אחריו.